אוקיי, שלום לכולם, כאן רם יוספי, ואנחנו בפרק ראשון של קומבטה. וכאן בתוכנית אירוח, תראו את גינון. שלום, קומבטה! אוקיי, תגידו בתגובות של זה. הוא אומר שקומבטה, שזה אחד העלובים שיש. מתי אמרתי את זה? עכשיו אתה אמרת את זה, הרגע. כי לא אמרת שבא לא נצלם את זה. לשחק מיינקראפט בטאבלט! טוב. דרך אגב, אני ורם גייברים. אוקיי. לא קניתי את המיינקראפט המקורי. יש לי את המיינקראפט המקורי. יש לו את המיינקראפט המקורי, אבל בטאבלט. לא, גם במחשב. זה לא הורג לו, כי יש כן. לו... וגם שיש לי... יש לו ווינדוס XP לא XP. ווינדוס 7. טוב, עכשיו. אוקיי, אני לא הורדתי את המיינקראפט המקורי במחשב. יש לו שם סוג של מקורי. אוקיי, על 5.2, אבל זה לא הכי... בואו נשחק. בטאבלט יש לו 1.7. זה בבית יש מלא משחקים. עוד מעט דוד שלי עם וואקר. באמת טוב, וואקר. נראה לי שהוא... אני אומר לכם, וואקר במחשבים, הוא היה בקורס. אז קיצר וואקר, הוא מסדר לי נגיד משחקים את המחשב. אוקיי, תראו את הרמה אז שלי. יש לי את הקונטר סטרייק המקורי. גם לי יש את המקורי. של 1.6 הוא פרץ לי. גם לי יש את המקורי. גם לי יש את המקורי. השבוע הוא מוריד לי מיינקראפט, באמת נודר, הוא פורץ לי אותו. השבוע הוא פורץ לי מיינקראפט, והוא מוריד לי עוד כמה משחקים. אוקיי, זה לא בלוג של רם, זה יותר פרק אחד של קומבה. אוקיי. זה מה שאתה תראה להם? קומבט. רואים? הוא חושב שזה עלוב. לא, מה הקשר? קומבט. אתה. אוקיי. קומבט כזה. רגע. אבל בפרק הראשון אני אצחק זומבים. אבל לא זומבים עם הבתים והאלה. זומבים שהתפתים. לא תופת את שרשרת כזה. תראו אם אתם רואים זומבי, זה לא דייזי. כי זה לא נשמע טוב. די זומבי. אוקיי. זה אחלה משחק, אני ממליץ לכם להוריד. אבל תעשי לפעמים בעיות במחשב. האמת שלא. כן, זה כן. לא, זה לא, זה שאתה לא הצלחת להוריד. זה אומר שלא שלי זה עושה בעיות במחשב, תאמינו או לא. אוקיי, תקלו את הרמה שלי. הזאת שהמחשב שלך יהיה חלק יותר מהקלוט של שנייה רגע. אפילו שיש סוללה מלאה, צריכים להטעין את זה. וינון לא רוצה לשחק פה פשוט של העלוב, אבל אני בסדר. לא אמרתי את זה. זה כן. אני לא אמרתי את זה. בוא נשחק זומבים. זומבים! פרסומת חצויה. לוגי, 41. ילד עם פיגור. ילד עם פיגור. פרסומת סמויה. לוגי, 41. ילד עם פיגור. ילד עם פיגור שכלי. ילד עם פיגור שכלי. אוקיי. מה יש לך? גיא הוא אחלה של בן אדם. אוקיי. יש לו אחלה סרטונים, תצפו, תרשמו לוגין 41 ביוטיוב. אוקיי. אל תצפו ברם, הוא עלוב, ביי. אתה עלוב. אתה עלוב. מגר. שיט! תפס אותי. מי המניאק? אני אהרוג אותו. אני אהרוג לך. תמות. אתה הרגע מדבר לספסלים או שאני יודע? מתי
אח שלך לא פה, הקטן הזה, היה מדבר שטויות. זה מחבל, זה לא בן אדם. כן, מה זה? לא נדבק למחשב. ילדים תלמדו. שיט, אני לא מתקרב לשם. זה לא בן אדם. זה גוש של מניאק. המניאק הגדול בעולם. שיט, לא באמת נדבק למחשב. אלפי, שיט, אני אתבע. יש, הוא תובע. תמחאו כפיים, תגידו לו תתבע, אמן שתמות. עכשיו נתקעתי בקיר. זה מטומטם. זה כיף, הוא עומד למות. אני לא מת, אני בתוך מים. איך יש לי 260 חיים? כשאתה היית בתוך המים. מה זה קשור? אמור להיות... תזכרו ילדים, אם תדחפו זומבי למים, הוא לא יודע לשחות כמו רם. לא, הילד אמור להיות לי פחות חיים. ותזכרו, אחרי שאתם מצביעים אותו, תקרדו לו את הראש ותשרפו אותו. אם אתם רואים זומבים באמיתיים, תדעו, תראו בו בראש, או שתיתנו לו מכה לביתים. תפילו את הראש לרצפה, תיתנו לו מכה לביתים, ואז תנו לו סטירה. עוד פרסומת סמויה. תמיד תדעו לא להקשיב לרם, זה לא פרסומת למשהו, אבל זה ייעוץ הגיוני. תקשיבי, סבור, גבל, תמותו! אם אתם רואים אני מתגבל! אם אתם רואים... זום! אם אתם רואים זומבי, תקרדו לו את הראש ושרפו אותו. נו באמת, בן אדם! שרפו את הגופה! כולם יודעים שיש דבר כזה זומבי. אתה אוי, יכול באמת. לדעת, אולי אני זומבי. או באמת. היי, אני חסרתי לקרוא לי את הראש. אני חסר סיכוי! אתה חסר סיכוי! דרך אגב, אני אפשר לרם לקבל צפיות? אם אתם צופים בו, אני מסכים לרם לעלות העלייה לתורה שלי ביום שבת, סתם, לא באמת. אתמול היה לי עלייה לתורה, וביום שבת יהיה לי גם. סתם, היום היה לי עלייה לתורה. גם ביום חמישי. לא, יום שבת יהיה. תשיבי למי נגן! תמותי! מה? איזה דפוק זה! קיצר, להתאבד! היום היה לי עלייה לתורה, וביום שבת יהיה לי. צודק. אני סתם מנסה לדחוף צפות, כי הוא עלוב ואין לו חברים, הוא מבקש מהחברים שיצפו ויעשו כל פעם F5 כדי שיעלה לו צפייה. אולי, לא, הוא יושב לי כל הזמן בקורסה, בכיסא, הוא כל הזמן יושב לי בכיסא, ועושה F5, תפי! היי, סליחה, זה שאני יותר מצליח ממך ביוטיוב. חלם מצליח! דרך אגב, תרשמו סרטון. ספיידרמן אחד, לא? תקלו את זה דפוק זה. לא ספיידרמן אחד, תרשמו תרשמו קקי ותראו קקי מיוצר טבעי או משהו כזה עם תמונה של מישהו זה הסרטון שלו! תיכנסו, אתם תראו אותו יושב על הקיר ומחרבן. זה סתם פוטר. אל תרשמו גם על הערוץ שלו. עוד פרסומת סמויה, תקנו קטשופ של אוסם. אני דוחף פרסומות סמויות לערוץ של רב. לא, הכי לא. מה יש פה צ'יטר? לא. עוד פרסומת סמויה. סלאפ, ישי פרנקל. תסתכלו! אני עושה פרסומות סמויות לכל היוטיוברים. עוד פרסומת סמויה. גיא זוארץ. אני יודע מה אמור להיות בזה פרסומת. איזה זבל! שימותו, אמן! הכניס סלע! יחיו לתמיד, אמן, ויברך אותם הביתה. שיקסה! מה יש לך היום? זה לא כבר שיקסה, איך את לא, זה שיקסה! שימו לב, עוד פרסומת סמויה, וזה לא שיקסה, עכשיו זה, יש סרטון חדש. שיקסה! לכו מפה! שיקסה! לכו מפה! לכו מהמצלמה! שיקסה! תעופו מפה, שיקסה! אם אתם ראיתם משהו על תמי קודם, אל תקשיבו לו, הוא מתבגר, ילד מתבגר. סליחה, לא מתבגר, אני בגיל הנעורים. מרד, לנערים. עוד פרסומת סמויה עכשיו. אל תקשיבו מה שהוא עושה, בגלל שהוא עומד לעשות בר מצווה, אני חושבת את זה. סליחה, אני לא חושבת את עצמי. נכון, אני סתם בן אדם... אני אהבתי! אני סתם בן אדם עם עלובי החיים. שימו לב, מנסה להיות צנוע. עוד פרסומת סמויה, טיפית כיתן אבנרי.
היות, גן היות. זה ילד שעומד להיות לו בר גן מצווה. היות, הוא העלינו סרטון שלא עשה משהו, וזה באמת היה מטומטם. תאמינו לו. נכון, תצפו. כמה שלא לא הצליח תרשמו באנגלית אינון סטודיו. זה לא הצליח לו משהו. לא, תאמינו זה לו. עומד להצליח, אבא שלי עומד לעלות. עומד להצליח, זה 3 חלקים. אתה צריך להגיד לרם, אתם צריכים להגיד לרם, שיגיד לך להיכנס לאתר שלי ושלו, זה עכשיו האתר שלו ושל לגי, לא, גם שלך, זה גם שלך. תגיד, גם תגיד, שלך. גם שלי, אבל תיכנסו, וגם של כל מי תרשמו שצריך. אינון סטודיו, עוד לא החלפתי את השם לאינון רם סטודיו, תיכנסו לאינון סטודיו, ואנחנו עומדים לעלות לשם לא, אתה בתוכנית אירוח. סתם. אם כבר אתה תהיה אצלי בתוכנית אירוח. טוב, לא משנה, בסדר. לא באמת, הוא לא אצלי בתוכנית אירוח. אולי... מה זה סתומה זאתי? אבל אל תפיצו את השמועה איך אני נראה ואל תפיצו את הסרטונים, כי בסדרה שאנחנו מעלים אני לא הולך לגלות את הפרצוף שלי רק בפרק בונוס, כדי שיצפו ויהיה לנו צופים ולא נהיה סתם... אף אחד לא יצפה בזה. רק אם נעשה מלא סרטונים, אבל מלא סרטונים, כולם יצפו בנו. אבל מלא. לא. כי כל היוטיוב מוצב בסרטונים שלנו. לא נכון, רק אם אנחנו נשב, נעשה F5 ונהיה יוטיובר מצליחים עם איזה 18 מיליארד צפיות, שזה יותר מהאוכלוסייה של בני אדם. לא. לא, בסדר. עוד פרסומת סמויה, קנו בקבוק קטשופ שלו, אתם אפשר למרוח על הרגל וזה ירפא לכם את הרגל השבובה. תמות. לא, באמת, זה עובד. אני זוכר סתם פצצה לאוויר. עוד אחד. לא. טוב, אני עכשיו הולך סתם להגיד לכם בדיחה מפגרת. איך סבתות יכולות להגיד לך לקח תרופת סבתא אם הן בעצמן חולות, כאילו, מה, הן באות אליך, שט, איזה זבל. הן באות אליך, קח את התרופה, היא תמיד עוזרת לי. רן, תזמין רופא, אני חולה בסרטן שוב. הוא לא ישחק איתנו? הוא ישחק איתנו? סליחה, you talking to loser gamer. אתה... Little respect, man, I am loser gamer. I am loser gamer, you man. נכון, אתה What the לוזר. fuck, bitch? נכון, אתה לוזר. You 69, yo. מה, זה לא קופץ לה. לא, זה קופץ. מי שיודע מה זה 69, שיודע, מי שלא יודע, עדיף שלא ידע. המחשב שלי לא איתי, סתם תינות חופר, אז הוא גם חופר למחשב. אל תתייחסו. אספר לכם סיפור מרגש וקורע לב. תזרום שיהיו לך יותר צפיות. כשרום יהיה קטן, תפסו ואז לא תפסו. אז כדי לעזור לפסו לי, היו לו צפיות שהוא לא יקפוץ, שהוא לא יבקש מאבא שלו להרים אותו ולהפיל אותו שוב. תצפו בו. שאלה להגיד לכם עוד צפיות. אני עוד חכה ראיתי שיטה ביוטיוב. כל לייק אחד יגרום לנו להמשיך את הסרטונים. אם לא תעשו לנו לייק, נתאבד. כן, יאללה, בוסה. לא באמת. ועדיין נמשיך כדי... פשוט תעשו לנו לייקים. כן. אחרת אני אבוא אליכם בלילה ואגיד לכם, תעשו לייק. לא. תעשו לייק. לא, אחרת אני אבוא אליכם בחלום ואז אני אגיד לכם, מה קרה? מה? ערומה. איזה לא מצחיק. אחרת רגע. אני אבוא אליכם בלילה עם תחפושת של פטריק. תאמינו לי, אתם לא רוצים לראות את זה, זה הולך להיות מפחיד. אני הולך לעשות לכם גם קולות מפחידים. תקשיבו, לא, אבל גם, נו. וואי, איזה מחטיאנים. אתם רואים איזה לוזרם בגיימינג? כל שנייה יורים עליו, אתם רואים? רם פשוט אוהב לשחות במים האלה, בכל רם... זה עושה לי תענוג. רם כל הזמן נופל לכאן, תדעו. רגע. זה לא שהוא לוזר במשחקים, סתם רגע. אני אגיד לכם עוד סיפור עצוב, שתעשו לייק, שינון היה קטן, דפקו לו את הראש בקיר, כל שנייה, ואמרו לו, תעשה לייק. הוא חקיין, אל תדאגו. דפקו לו את הראש בקיר. כשהייתי קטן לא היה דבר כזה לייקים, מה יש לך? אני יודע. אני בן 26. אתה
אתה לא. אתה בן 13. אני בן 26! אתה בן 13. כן, היום? יש לך קושי גם מדהים. אני בן 26! אני בן 200. I am 69 old! You motherfucker! Blue shit! בולשיט. בולשיט, לא בולשיט! זה אומר חרא כחול. אנגה. דרך אגב, אתם רואים איזה מפגר? דרך אגב, אם לא זיהיתם עד עכשיו, זה היה פרסומת סמויה לבן קנדה. מי זה בן קנדה? לאבא קריר! אנחנו כל כך אוהבים אותך, אבל תפסיק לקלל. הוא קורא מצחוק. דרך אגב, אבא קריר עשה לי לייק, כי רשמתי לו בפייסבוק שעשיתי לו סרטון. עשיתי לו סרטון. והוא נרשם לערוץ. נו, כן, הוא נרשם לערוץ שלי. שתדעו, עשיתי לו סרטון, רשמתי לו, שם דפקתי תמונה של ספיידרמן, ורשמתי לו, לאבא קריר, אתה האבא הכי טוב בעולם, הרסתי דוש. באמת הייתי. אבל שתדעו, אבא קריר זה לא אבא שלי, אני סתם עשיתי לו פוטו סרטון. כן, כדי שלא יפדיחות בערוץ שלו. עכשיו, לשאלה היומית, מה זה 69? סתם. 69 מה אתה אומר? זה פוטוסינתזה, סתם. המבין יבין, אני לא מגלה לאנשים, מה אתה המבין אומר? יבין. עלייה! אל תשאלו את ההורים שלכם, יבטלו לנו את הערוץ. למה למה? מה זה אומר? עזוב. אני ילד קטן, הוא זה שמבין בדברים האלה. איזה דברים, על מה אתה מדבר? המבין יבין, מי שלא מבין שאוכל את הכובע של עצמו. רם עכשיו אכל את שתי הכובעים שלו, יש לו כובע של בוקספוג וכובע של ספיידרמן, הוא מעריץ גדול שלהם. אם אתה בוקספוג או פטריק, סקווידוויד אתה תעשה לייק, אם כבר סקווידוויד עושה אנלייק. הוא יאמר, מה זה התוכנית התפוקה הזאת? אני מעדיף לשתות תה ולהיות משעמם. ואם אתה ספיידרמן או פיטר פארקר, ספיידרמן השחור, הגובלין, אל תעשה לייק, לא קובלים אותך, יא בן זונה. מה אתה מקלל? צנזר את זה אחר כך, מה שלך? אי אפשר לזלזל את זה. אז הנה, אני מצנזר. אל תקשיבו לו! הגובלין הירוק, הוא סתם אומר דברים. אל תעשה לייק, גובלין הירוק, באמת, רם לא סובל אותך. רם, זה לכבוד היום הולדת שלך. הגובלין הירוק, רם לא סובל אותך. פתחנו חתיכת בן... אתם לא יודעים, זה יכול להיות כל דבר, נגיד, בן סטודנט! לא, בן מה, לא קלטורי! בן... אל תקשיבו לו, אני לא מבין בדברים האלה. הוא יותר קדלן. יש... בן... זה מה שאמא שלו? יש... אבל נגלך ירד לי הלייקים בערוץ. נגלך ירד לי הלייקים בערוץ. דרך אגב, יש גם סביח. זאת פרסומת סמויה לסביח. תאכלו סביח אצל מלך הסביח. יש לו רשת חנויות בחיפה, בכל מיני מקומות. פרסומת סמויה. לכו לדוקטור לק. ללקי. דוקטור לק. ללקק. דרך אגב, הוא נמצא במחמתי, יש לו רשת חנויות. עוד פרסומת סמויה. הפרסומת האמת שזה מפגר שאני אומר עוד פרסומת סמויה, כי כשאני אומרת את זה כבר לא פרסומת סמויה. אוקיי, מתי שיגמר המשחק? עוד פרסומת גלויה. תלכו להום סנטר, יש רשת חנויות. איזה מוזר זה הפרסומת הזאת? לא קרם, ישלמו לנו על זה כסף. רם, אם אני נותן לך כפה ואתה נותן לי, יביאו לנו על זה כסף. אמרו לך. תן לי גם כפה.
אתם רואים? הביאו לנו על זה כסף. לא רואים אותך. תתרכז במחשב. לא רואים אותך. די. דוד. תתרכז במחשב. דוד! תתרכז במחשב. תביא את הראש. תביא את הראש. תביא את הראש. די, רם. נתנו לנו על זה כבר $100 עם כל הפרסונות. אנחנו מצפים לכסף. עוד פרסומת סמויה. חוגלה, טיטולים הטובים ביותר שיש. חוגלה. לזקנים, ילדים ולילדים שעדיין מרטיבים במיטה בגיל 20. למבוגרים. שם. תראו בינתיים את זה. שומעים אותך. שומעים אותך. בוא נגיע לכאן. מה אתה רוצה? נראה לך. פרצוף תחת. זה הולך. לא, אני יודע, קובי מחט, פרצוף תחת. אסור זכות יוצרים. זכויות יוצרים, רם! איזה מפחיד הוא. התאבדת איתם, מה היא? מדינת ישראל. מה זה תהה? אנחנו יורים טילים על ישראל. אנחנו מפליטים על עצמנו. אנחנו חיזבאללה שחיים בזבל. אנחנו חמאס משלמים כל היום מס. ביגוזים. ואנחנו and You son of the bitch, man. לא אמרתי, לא יודע מה אני אומר. ביץ' הפאקינג. ביץ', אומרים ביץ', לא ביץ'. לא, ביץ'. מה? אתם צריכים לראות אותי. צריכים לראות אותה. רם, היה לך מספיק מסך, שנייה. אבל אתה לא רוצה להסתכל בערוץ, כי קומפוט אאוט למה אף פעם. אני לא אמרתי את זה. למה לא. זה לפני שהתחלת הערוץ? אני לא. כן. אני לא. שקרן. אני לא. שקרן. אני לא. שקרן. אתה הומו. אל תקשיבו למה שהוא אמר, אוקיי? בואי, מוסיף לך מכות בסלקציה. למה? סתם, אל תאמינו לי. אל תאמינו לי. עכשיו אני מרביץ לו, תסתכלו. רם. רוצה נעשה להם אפקטים מיוחדים? רם. אוקיי. תסתכלו, אפקט מבוים, זה אפקט דפקט, חזן את המצלמה אליי. אפקט. שנייה. כן? אתם שומעים? איפה המצלמה? הנה, בוא מכות! בוא! סתם. יאללה, בוא! אתם רואים? בואו אני אלמד את השיטה של האפקט דפקט. אתם שמים פה את היד, בום! אתם שמים פה את היד, בום מכות, ואז הוא בא נותן לכם קיב, ואז אתם עושים לא, יאללה, בוא מכות. ואז אתם מתחילים להוציא כל מיני בועות כאלה. יאללה, חכה, זוז. בוא מכות, בוא! לא. תשים, תשים. לא. יא בן 1000. מה, הוא עד כדי כך תקן? כשהייתי קטן אמרו לי, עדיין קטן. ועדיין אומרים לי, והחדר הגדול זה לא אומר שאני הומו. ויש החדר של אחותי, לפחות, זה החדר של אחותי, אני יכול להראות לכם אותה. שמנה כזאתי, הנה, זה הבר מצווה שלה. הבר מצווה שלה. בת מצווה. הבר מצווה, היא כמו גבר. היא מעשנת סיגריות, ומקללת כמו גבר. כמו גבר שהיה חולם. אל תתייחסו אליי. הוא סתם משחק בכיף שלו. אומר שקום אדם מאפן. אני לא אמרתי את זה, שוב, רם משקר, די. הרבצתי לו איזה מכה! איזה מכה! הוא משקר. איזה מכה! הוא נתן קיס כזה? עכשיו עכשיו? נתתי לה כף על האוזן. רם, אבל עזוב, די. בינתיים דבר איתה. אוקיי. שלום לכולם. כאן ראשה רם.
אתם לא יודעים, אתם קונים את דון בשביל לדעת מה אני אומר. לא, פרקתי אותו. אתה לא הרגת אותו. אתה לא יכול להרוג אותו. דפוק. לא, שלחתי אותו למות. אוקיי, אחרון. שלחתי אותו למות, מה שלך? אתה מת. עוד אני שנייה. הרמתי אותו ואז גרמתי לאנשים לראות עליי. אני אומר לכם את הדבר. הרגתי לו את הסרגה. מה קשור? לא יודע. למה אין מקום אחרון? לא. בגללך, אני הייתי מקום שלישי. מה זה? עפתי באוויר רגע. הזמן הזה אתם מפילים אותי. פיפ! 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 זה מה שאני חושב עליהם. פיפ! זה מה שאני חושב עליהם. פיפ! פיפ! דרך אגב, לא צריך לקחת אותי. עם חמת בוטנים, יואו. אגוזים! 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 לא! יא פיס! חמת עליי! זוזי! חמת בוטנים! קנו עכשיו בחנויות! וואלה, נכון, לא פרסום לתמונה. דוברים חמת בוטנים, לא חמת בוטנים. תגידו ערבים! כי הם ערבים. חמת בוטנים, זה גזעני. חמת בוטנים. אל תגידו שאני גזעני, אל תגידו שאני גזעני, כולם חושבים את זה. אתה גזעני. אמא שלך גזעני. אוקיי, בוא נעשה ירידות. אחי אמרת תהרגו ערבים, מה אתה כזה גזעני? יש ערבים? בוא נעשה ירידות. יש ערבים מצוינים שמלכים, הם נחמדים יותר איך יענו, יא שמאלני. לא, מה הקשר? יש ערבים שנחמדים יותר ממך, שהם גרים פה בארץ, מאיתנו. שמאלני. מה יש לך? אני מכיר ערבי שהוא חרדי. מה יש לך? חרדי? כן. חב"ד. מה יש לך? חב"ד זה בית בסדר. לא, אבא שלי קורא לזה חב"ד חמור בתוך כליסי. סיבת כאילו חב"ד חד חמור בתוך דלת לי. יש לך חרא בתוך לי. לא מצחיק. בוז! אוקיי. חרא. סבבה, סוגריים של סבבה? אוקיי, זהו, זה נגמר המשחק. אוקיי, יעלה זה לכם כלום. משהו? סבבה? כמה אני קיבלתי? אוקיי, כמה אני קיבלתי? 70%! אוקיי, לייק, סאבסקרייב, תירשמו לערוץ. המורה שלנו לגיאוגרפיה, לפני החופש הגדול, היא אמרה שיש בישראל גז טבעי בכמויות אדירות, ואני התקבח לי הקטנים פליסטים בשביל זה. אוקיי, מה עכשיו במקום כן? אנחנו רוצים את הערוץ! זה חשוב! תקנו גז טבעי במקום דלק, לא תהיה פה בעצמך על האליפים. אוקיי, שקט. לייק, סאבסקרייב, תירשמו לערוץ, תיכנסו לערוץ, רם ושגיא, אני לא משנה את זה. אוקיי, לייק, סאבסקרייב ויאללה ביי.